שלום חברים וחברות יקרים, אתם יודעים, קשר בין בני זוג נבנה מהנקודות הקטנות. תיקון נבנה מהנקודות הקטנטנות, שאתם לפעמים מפספסים אותם. אז צריך לשים לב. לדוגמה, בני זוג ש... כלומר, בני זוג בקשר, התחילו קשר ומחפשים מתי להיפגש. ואז השיחה טלפון נראית בערך, טוב, היום אני לא יכול, מחר יש לי שיעור, ואם אחותיים יש לה איזה חוג, ויש לה פה ושם, ולך גם יש וכולי, ואז יצא ששבוע שלם לא נפגשתם. זה לא אומר שאין לכם זמן. מה הצד השני קולט? הצד השני קולט שאני לא נמצא, או אני לא נמצאת בראש סדר העדיפויות של הבחור הזה. ולכן החבר שלו יותר חשוב, והשיעור שלו יותר חשוב, והנסיעה לפה יותר חשובה, והאילוצים יותר חשובים, ואפילו העבודה יותר חשובה. אם אתה רוצה קשר, אתה צריך לתת את מלוא תשומת הלב לצד השני. זה נוגע גם לגבי הבחורה. וזה מעלה את השאלה, אחת לכמה זמן אתם נפגשים. אין כזה דבר אנשים עסוקים. יש אנשים שסדר העדיפויות שלהם הוא שעבודה קודמת לזוגיות. אם היה לכם תור לרופא, הייתם יוצאים באמצע עבודה, מבקשים מהבוס מראש, ואין ברירה, תור לרופא, חייבים איזו בדיקה תחופה. אל תתנו לחיים לעבור לידכם. העבודה מרוצה מכם, החברה מרוצה מכם, כולם מרוצים מכם, רק אתם יום אחד תגלו ששכחתם מת להתחתן. למה? כי אתם נותנים מעצמכם יותר מדי. או לפחות לאזן את זה. אין כזה דבר של מרחקים ארוכים מדי בין הדייטים, זה מפיל את הקשר. וזה מעלה נקודה נוספת. אם התירוץ לזה שאתם נפגשים נגיד פעם בשבוע, שפעם בשבוע בוא נודע על האמת, לא מספיק לכם. במיוחד, במיוחד אם אתם לא מדברים שיחות וידאו באמצע השבוע, שאין תירוץ ללא לדבר שיחות וידאו. מה אתם עושים בתשע בערב? לא אמרתי להמשיך עד 11, 9 עד 10, זהו, לא צריך מעבר לזה. עוד פעמיים, שלוש בשבוע, חוץ מהפגישה, יש לכם יופי של קשר. אז גם המרחק זה לא תירוץ. ובסופו של דבר, אם אתם לא נפגשים מספיק בין הפגישות, ולא נותנים יחס אישי בין הפגישות, שזה לא צריך להיות משהו מוגזם, כן? בוקר טוב, ערב טוב, כל הוואטסאפים, הסמיילים, הקופצים, עולים ויורדים, לא יודע מה. לא, לא צריך את כל הדברים האלו. זה יכול לבוא בהמשך הקשר, אם זה טוב גם לצד השני, אוקיי? אבל ודאי שלא בהתחלה, זה מציק, זה מפריע. ולכן אם אתם תיתנו מספיק תשומת לב לצד השני, תיתנו הגשה לצד השני שאכפת לכם, שאתם מתעניינים, שאתם בקשר, שהצד השני חשוב לכם, שהבחורה היא חשובה לכם, אכפת לך ממנה, אוקיי? ולכן ככה הקשר יימשך, ולא שנפגשים פעם בשבוע, ואין לי את הזמן לדבר עם הצד השני, וגם שיש לי את הערב, אז אני עייף, הלכתי לישון ולא הודעתי לצד השני בוואטסאפ, ואז היא מחכה לי ומתאכזבת, וסופו של דבר ככה הקשר נופל. חשוב מאוד להקפיד, לא רק על מה קורה בדייטים, אלא לא פחות מזה איך הקשר נבנה בין הדייטים. דייטים צריכים להיות, נגיד, פעמיים בשבוע, עם עוד שיחות טלפון באמצע או שיחות וידאו, פחות מזה, אתם מייצרים קשר מרוחק, שהצד השני נותן פרשנות שלילית, ומתרחק עוד יותר, כי כנראה אתם לא רוצים, וככה הקשר הולך, ודועך, וזה מה שאתם לא רוצים. תנו הרבה יחס ותשומת לב לצד השני, זה מגיע לה, זה מגיע לו, וככה הקשר שלכם ייבנה ויתהדק, ותגיעו לחתונה ותיתנו את היחס הזה אפילו אם אתם עדיין מתלבטים. וזו ההצעה החשובה כאן. שיש כאלה אומרים לי, שמע, אני עוד מתלבט, מה אני אדבר איתה? אל תיתן לה, אל תשאיר אותה באוויר. אל תיתן לה לחכות.
אתה מתלבט, תתקשר לה, תיצור את הקשר, וזה ילך ויתברר. אולי תדבר איתה על הדברים שחסרים לך, על מה אתה רוצה, מה אתה מחפש, כמובן בדרך ארץ, בצורה הנכונה. ומתוך כך, הקשר ילך, ילך ויבנה, וגם אם זה לא זה, אבל אתה התייחסת אליה יפה, היא תציע לך את החברה שלה. כדאי לך. ואני חושב שזה גם הפוך. כל טוב, להתראות, בהצלחה לכולם.